אתם מאזינים לעוד סיפור מסיפורי אגדה, בית סיפורי העם היהודי. בשיתוף מרכז שזר והמשרד לירושלים ומורשת. מאת אמיתי המספר. והסיפור היום הוא... חליל ביום כיפור. בכפר קטן, ליד מז'יבוז', היה ילד ושמו יוסי. מגיל מאוד צעיר, היה יוסי רועה את הכבשים של המשפחה, ולא למד אף פעם לקרוא ולכתוב. היה יוצא יוסי בכל יום עם עדר הכבשים של אבא שלו אל השדות. מסתובב מגבעה לגבעה, עוצר ליד נחל כדי שישתו הכבשים מים, וכשהן נוחלות, הוא יושב מתחת לעץ ומחלל בחליל. איך אני אוהב את החליל הזה? הוא כל כך מרגיע את הכבשים. גם אותי הוא מרגיע. כשהגיע יום כיפור, אמר לו אבא שלו, יוסי, היום לא הולכים עם הכבשים לשדות. למה? היום זה יום קדוש. יום כיפור. אז מה עושים ביום קדוש? מתפללים בבית הכנסת. וגם לא אוכלים ולא שותים. אבל אני לא יודע להתפלל. בכל זאת, תבוא איתי. כעבור שעתיים, אמר אבא ליוסי. יוסי, בוא, אנחנו נוסעים. לנוסעים? למז'יבוז'. להתפלל לתפילות יום הכיפורים עם הבעל שם טוב. לא, אני לא יכול להישאר בבית. אין לי מה לעשות שם. אני לא רוצה שתסתובב בבית, ומרוב רעב תתחיל לאכול ביום כיפור. אתה תבוא איתי, תשב לידי כל היום. אבל אבא, אין מה לעשות. היום זה יום קדוש. לפני שיצאו לבית הכנסת, לקח איתו יוסי בכיס את החליל שלו. טוב שיש לי את החליל. נכנס יוסי עם אבא שלו אל בית הכנסת. כולם קוראים מהסידורים ומתנדנדים, שרים שירים שהוא בכלל לא מכיר, ואומרים בהתרגשות כל מיני מילים ומשפטים שהוא בכלל לא הבין. איזה כיף להם, כולם כאן יודעים לדבר עם השם, ואני לא למדתי, אני לא יודע ללמוד. אפילו א' ב' אני לא יודע. בעצם א' וב' אני כן יודע. אולי גם ג'. וזהו. יוסי יושב ומסתכל על המתפללים. אבא, מה יוסי? אני יכול לחלל בחליל? בחליל? ביום כיפור? זה ממש אסור. אבל אני לא ידעתי שאסור. מה החליל שלך פה? כן, בכיס. שלא תעיז להוציא אותו מהכיס. למה? למה זה אסור? זה כלי נגינה. כמו שבשבת אסור לנגן. אוף, אני ממש צריך לחלל בחליל. למה? כי זה מה שאני יודע לעשות. וכולם יודעים כאן לדבר עם השם, ואני לא. יוסי, אתה לא מוציא את החליל. שימו את תפילת שחרית, והתחילו את הקריאה בתורה, ועדיין יוסי כל כך רוצה. לשים את החליל בשפתיו, לנשוף לתוכו ולהוציא את הצלילים המרגעים. אבא, אולי עכשיו אפשר להוציא את החליל? רק חילולונצ'יק קטונצ'יק. לא ולא ולא. אסור לעשות את זה. בטח שלא במקום הקדוש הזה וביום הקדוש הזה. אוף. הם המשיכו לשבת, ויוסי הרגיש שהוא כל כך צריך את החליל בתוך הפה. עד שהגיעה שעת מוסף. כולם עמדו בתפילת העמידה, בלחש, בלי לזוז. ויוסי הוציא בזריזות את החליל מהכיס שלו, והתחיל לנשוף בתוכו כשהוא מדלג עם האצבעות בין החורים. תן לי את זה מיד! איך אהבת לעשות
את זה? הייתי חייב, מאמא. כל האנשים בבית הכנסת הסתכלו על יוסי בפנים כועסות. מי עשה את זה? בושה וחרפה! איזה חוצפה! יוסי ישב מקובץ במקום, מתבייש מכל המבטים שהביטו בו המתפללים. כשהסתיימה התפילה, ניגש אליו הבעל שם טוב. יוסי. מה הרב? תודה רבה לך. על מה תודה? עזרת לי להרים את התפילות אל השמיים. איך עזרתי? בניגון החליל שלך. אבל גבות הפעל שם טוב, זה אסור לחלל בחליל. נכון, אבל הילד שלך לא יודע להתפלל, לא יודע לקרוא, והנשמה שלו כל כך רצתה לדבר עם השם. כמו כל המתפללים שנמצאים כאן, כל מה שיכלה הנשמה לעשות בשביל להביא משהו להשם, זה את ניגון החליל שלו. ומתוך זה שהוא עשה זאת מכל הלב, עלה ניגון החליל ופתח את שערי התפילה לכל תפילותינו. אז זה טוב שחיללתי בחליל? לתפילה הזו זה היה טוב. אז זה עדיין אסור? כן, זה אסור, כי זה מחלל. בטח שהחליל שלי מחלל. לא, הוא מתכוון שהפכת את היום הקדוש לחול. אז אני אמשיך לחלל בחליל, שיהיה בשדות עם הכבשים. טוב מאוד, יוסי. ותעשה את זה עם כל הלב להשם. האזנתם לעוד סיפור מסיפורי אגדה, בית סיפורי העם היהודי. בשיתוף מרכז שזר והמשרד לירושלים ומורשת. לעוד סיפורים, חפשו אותנו ביוטיוב ובספוטיפיי, וספרו עלינו לחברים שיהנו גם הם. זה משמח אותנו.